אני מתחיל להקליט. אני רדי. אני גם רדי, אפשר להתחיל לשחק. אהלן, ערב טוב. פרק שני אפשר להגיד? אפשר? למה לא? פרק שני בהריגת זומבים לאומית? בניו יורק. בניו יורק. בניו יורק. אז כן, מה צפוי לנו היום? להיות במנהרות? מנהרות, זומבים ועוד קצת זומבים. החלפנו קיטים, אני רואה שכל אחד עם קיט חדש. מה הכוונה? קלאס. אבל כבר בפרק הקודם היינו בקלאס חדש. כן, אני חובש, תזכרי, אני צריך לרפא. עדיף שאני ארפא אותך, מאשר את תרפאי את עצמך. כי אם אני מרפא אותך לצורך העניין, זה מעלה לשנינו. אני עדיין לא הבנתי ב-100% מה זה נותן, אני יודעת שאני מתחילה עם פצצות. אני יודע לא שעדיף הבנתי עכשיו... אם זה גם מפוצצי דלת או לא. אוי, נכון, גם לי יש איזשהו משהו שאני לא הבנתי מה זה, איזה זריקה, אני... לא ברור לי, אני צריך לחקור את זה היום. אני לא מגיע, משחק זה נראה שיש לי מפוצצי דלתות, אבל אני יכולה גם לזרוק אותה. אין לי משהו אחר. וזה גם מה שאני לוקחת, כשאני הנה, לוקחת... הנה, היה לי עכשיו כתוב מה זה עושה. הדבר שיש לי זאת נותן לי את זה שכל מי שעומד לפניי נהיה סטן, בהלם כזה לכמה רגעים פעם באה שיש לי עדי זומבים אני נושא את זה יאללה אז שלום אין לנו פה כלום אין, זה בהתחלה אף פעם אין כלום במשחק הזה איזה נשק יש לי? יש לי איזה SMG טוב, איזה כיף. לי דווקא יש נשק שאני לא כך אוהבת. חשבתי לזה, התרגלתי אליו, אני מת עליו. רואה כשהוא טוען, אפשר להתעלף. כל פעם, את רואה שחסר לך כדור ויש לך רגע, תדרכי את הנשק. יאה, זה טעם מעצבן, אבל לפעמים אתה נתקע. ממש לא, תחשבי, את יורד יריעה טובה, הוא הורג לך כמה במכה. יש פה רובה. איזה רובה? מה? רובה שלוש, השאטגן הכבד. מה? איזה קטע? רובה לבל שלוש, אבל השאטגן כבד, זה עושה מלא רעש. נראה לי האקדח שלי עושה רעש גם. אני נכנסת פה, ואתה בסדר? כרגע כן. יש קריפר איפשהו. אה, הוא מת. מישהו הרג אותו. אחד החברים כנראה. בואי נלך לפה. אה, לא. אז הפצצות שלי זה לא breaching charge, זה לא מפוצץ הדלתות, זה משהו אחר. כי מצאתי עכשיו מפוצץ הדלתות, זה לקח לי את זה בנוסף. יש פה נשק שלוש. יאה. אה, חשבתי שלוש שלוש. איפה? לקחתי אותו. אה. בול. נייס. פותח? כן. צריך ללחוץ פה על הסוויץ'ים, זהו. אה, זה היה מסירה מביכה. אוי אוי אוי. אני נכנסת פה רגע. אולי זה וירוס סמפר? לא. קריפר עליי, אין לי בעיה. אה? וואו מה זה היה? זה היה נשק הכבד שלי אני לא חושב שאנחנו צריכים עוד להיכנס לפה בואו ננקה פה איזה נשק לא טוב. בואי נחזור, צריך להגיע לעשות ריץ' לאנשהו. טוב, אתה לא רוצה להסתכל מה יש פה? פה עזרה ראשונה, קריפר. ו... יש פה קרייט. אחר הדברים. בול. רואה משהו יעקי עליי. יש לנו צורח.
spotted a streamer. מת. מת? מעולה. יאללה. אנחנו לוקחים מדי את הזמן. יאללה, מתקדמים למשימה. מה שהנשקים שלי עושים רעש. אין פה. Another locked gate. Does anyone see a switch? צריך לעשות את הסוויצ'ים מהר. הראשון עליי. Flip the next switch. רגע, אני לא איתך. אתה תמיד לא הייתי בשלב הזה. השני עליי גם. אתה. איפה אתה? Flip the next switch. אתה למטה או למעלה? כן, למטה, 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 תעקבי. יאללה, אני איתך. אחד החברים שלנו בבעיה. והחבר השני עומד ומסתכל עליו. הכי טוב. בסדר. הגעת לסוויץ'? לא. לא הבנת משימה? הצלתי את החבר. לא, לא, הצלתי את החבר. יש פה סנייפר רייפל. באמת? כן, מאחורה, לשולחן, שכחת אותו. תסתכל אחורה. אחלה נשק. אבל היא חייבת כדורים, תחמושת או רובה. מי יהיה רבי? אני. לא יפה. יאללה, בוא, יש לנו אסמבל. בא. יש פה דלת לפוצץ, את לא יודעת לפוצץ אותו בסוף? אני יודעת, אבל אני לא חושבת שעוד צריך. אה, אוקיי. כי את יכולה לקחת את זה כמו הרימונים, לא? לא, לא, לא. זה שונה, אמרתי לך. יש פה נשק heavy, תחיל אותו. לוקחת. הנה, פה יש רימונים. מצב התחמושת שלי לא... יהיה לך בקרוב. יש פה עוד אחד heavy, אם אתה רוצה. יש לי כבר heavy. אני אקח את זה. אני שומע רעים, באים מלמעלה. יאללה. הנה, יש פה מפוצץ דלתות. נראה לי שהם באים. הופה, יפה. וואי, חברים שלנו פצועים, אני צריך לרפא מישהו מהם. כן. אני פותחת פה את הדלת. או שלא צריך. לא בטוח. מה נשמע איתם? לפתוח או לא? לא בוער, לדעתי. אוקיי. יש פה תחמושת. אין לנו פה בכלל עזרות. יש פה נשק מגניב בשבילך. לא, אני מעדיפה את ה-SMG שלי. Auto turret ready. מבין, אין לנו בכלל אוטומטים פה. מצאתי שתיים. בצד הזה אין כלום. אני אשים עכשיו. אוקיי. אם תרצה, אני יכולה לפוצץ. I got us an auto turret. תחמושת, אני לא יודע אם לקחתי. רימונים לקחת? כן, אני עם שניים. טוב, יש פה עזרה ראשונה, אני אקח. אך, אני בכל מקרה רוצה רגע להסתכל אם אני רואה עוד... אבוד, הפעלתי.
אוי. אני את הצד הזה, תקריא את הצד השני. בוא נהיה בקדמה של הגשר. כן. יש צורח איפשהו. אני מרגיש את המשתי בכלל. אוי, מי קרה לי? איפה הוא הגיע? אני צריכה שלוש. שלוש? ראיתי פה איפה שהוא למעלה. כן. היה קל ממש. ממש. חייבים לדעתי לעלות רמה. חושב? נראה לי אם אנחנו נעבור את רוסיה, נדע אם אנחנו יכולים באמת או לא. נראה לי צריך לעלות רמה. כי רוסיה תמיד זה הקשה. זה... קל. שוב אני אומרת, מוסקבה בדרך כלל קבע אכילס שלנו. לא מאמין. איך? איפה החברים שלנו? אז נכי עכשיו יבואו. הם לא מדביקים את הקצב. אני רוצה לבדוק אם יש פה וירוס, אין פה וירוס. הם תקועים שם, כאילו לא יכולים לעבור. הם עוד שנייה יחברו אלינו. יש פה עכברים. אוי אוי, מה יש לי לעשות איתם? יש לך להביור. אוי, נכון. זה מצחיק אתה? יאללה, שרוף אותם. גאוני. היי. אני יוצאת פה רגע. רגע, זה קרובה. ויש פה רימונים עם הדבקטה. באמת שאני לא צריכה. אוי, את זוכרת את האזור הזה? עם הגז? בטח. ונטילציה נמצאה. אנחנו צריכים לבחור את זה כדי לבחור את הגז. תראה, עוד פאן סוויץ'. זה צריך לתת על הוונטילציה. אני יורדת פה רגע. זהו, סיימת שם? כן, לא היה שם כלום. אז אני לוחץ על המתג. תלחץ. The gas level's dropping. Yeah, but only by one floor. Next level looks okay. Let's go. Air, it's good down here. בוא נעשה חיפוש זריז, שאין איזה משהו טוב. יש פתח מושת שזה תמיד טוב. כן, והולכים להתנפל עלינו. יש מוזיקה של התנפלות. מישהו?
יש קצת. נשמע כאילו פריטה פה. אוי, שיט. מה? בול. אוי, שיט, תפס אותו בכל זאת. ועוד התחמקתי ממנו, מה זה יפה? ליקר, ליקר, ליקר. קריפר. קריפר. צריך ללחוץ שם על הכפתור ועד לעשות את זה. כלום. כלום ושום דבר. יאללה, בוא נחזור חזרה. בוא נפעיל את הפעילות. נפעיל. היינו בצד השני, אבל לא. יש שם גם איזה חדר. כן? כן. אני ארפא את אנג'ל? כן, אם יש פה גם בדיוק עזרה ראשונה. אני רואה עוד פן קונטרול. זה פרובלי ארז אוט הפלאקס. סייבד מי אס. איפה עזרה ראשונה? בחדר הוא. אני פותחת פה את הדלת. נו, אבל מה אתה... איזה אידיוט, קופץ לי מעל הזה? יש פה קרייט, בואו נראה מה יהיה פה. יש פה שוטגן heavy. יאללה, בואי נעשה עבודה. אני בא. היית בחדר הראשון? כן, אני לוחץ. רגע, אל תלחץ. לחצתי. אבל אני עוד חכי שם, יכול להיות שצריך... בואי נתקדם לפה רגע. הנה, כן, צריך ללכת לפה. צ'ק בודיז. צ'ק בודיז. בטח לא. לא. Looks like the gas does nothing to the Zeke. This guy doesn't have the key. חפי פה על הדלת שלא יבואו, אני נכנס פנימה. ליקר, ליקר, ליקר. למה אתה קורא לו ליקר? לא יודע, לוקר, לא? איך קוראים לו? קריפר. קריפר? בואי נעבור לצד השני. צד שני, ריצה מהירה. מי היה קריפה? באיזה תוכנית ריאליטי ראינו מישהו שקוראים לו קריפה? של הראפרים האלה. שמה הם עשו? זכור לי משהו ראפרים, אבל לא... את איתי? את בקצב? כן, כן. מאחוריך. בוא נרד? נראה שכן, אני שומע עבודות בעירים. יש את הקטע למטה שהוא קשה. הוא לא כזה קשה. קשה, שהוא עם הגז. כן. עדיין, לא כזה קשה. זה איפה אווירו סמפל במשחק הזה? לא שמו. לא פוצץ דלתות, לא קריטי. יש פה אזור ראשונה. מי אני יכול לרפא? לא מעניין אף אחד. כן, עוד לא. אני מנסה לחוץ על המתג. יאללה. אין מפתח, צריך לחפש אותו. כן, למטה. אה, נכון. חפי עליי. חפה. יש לי
Noki here. Noki here. Got the key. Coming up. וואי, וואי, וואי. עכשיו בריאותי נפגיע. רצתם אחריי? כן. למטה? כן. התכוונתי שתעשו את זה מלמעלה. לא, אי אפשר לחפות באמת מלמעלה. בוא נתחיל ירידה למטה. כן. פה? שלושת גן חזק, רימונים, תחמושת זה תמיד טוב. אין. מעבר לזה, כלום. שעת גן לא שלוש אבל. לא. היה לי שעת גן שלוש. יש פה מפוצץ דלתות. היה פה ממש דלת שאפשר לפוצץ לדעתי, לא? רגע, מתחיל להיות פה בלגן. בוא נזוז. כן? כן. חברים נפגעים פשוט. לא. כן, לא רוצה לפוצץ פה דלתות? אני חושבת שאנחנו צריכים לעבור. יש פה דלת אחת, ממש נראה לי קומה מעלינו. אבל מה אתה רוצה להשיג בה? לא משנה, יאללה בואי. אנחנו עוד לא בשלב שזה קריטי לנו. בואי, לך נשידים. הבא הבא. עדיין. מה, עכשיו זה קטע שצריך לרוץ. בלי סוף. תתקדמו אליי. גם אני. מי סוגר את הדלת? חשבתי שאתה. וואו, נראה לי הכל בצורה מוזרה מאוד. כנראה תקפו אותנו מלא. איפה פרש אמו? בואי, אני ארפא אנשים, רגע, חכי. כן, תרפא אותי גם. או, מה זה באטל רייב? עוד עזרה ראשונה יש פה. מעולה, אל תקחי אותה. איפה אתה? פה. רגע, יש פה דלת נעולה, שווה לפוצץ אותה? לא משנה. יאללה, בוא. You see that vent? Train could be on the other side. Did you guys catch up with Roy yet? Ginger fella, about 5'7", he owes me money. יאללה, מי יש שם איזה? לא, שום דבר. Yeah.
לא, לורקר. Stevie, we're back in the main hub. Oh, well, I've underestimated you. If I was a betting man, I'd have just lost my arm. Now open the door. We're heading to the second door switch. Look, you're alive. אף אחד לא עוזר לי. כן, כן. בול, בול, בול. מישהו הרג את הצורח? כן. יופי. וואי, החלפתי לנשק פה שאני פחות נהנית ממנו. ראית, סנייפר רייפל? לא. כזה שיורה בודדות, ואני לא נהנית מבודדות. אני מבין אותו. אני גם החלפתי לנשק לא טוב. יש פה מלא הבן, יש פה עוד עזרה ראשונה. יש פה בריצ'ינג צ'ארג'. יש פה לפוצץ דלת? אני פוצצתי עכשיו דלת. אין פה עוד איזה דלת לפוצץ משהו? חייב להיות. עלית למעלה? אני פה למעלה. אני בצד השני, כן. אחר הדברים. פה אני פוצצתי דלת. מה יש פה עוד מפוצץ דלתות? Got a door buster. Door buster. Machine gun turret ready. טוב, אז כנראה שלא. חבל, היה ממש לפני רגע דלת לפוצץ. אולי אפשר לחזור? ממש. אולי אפשר לחזור. טוב, אפשר אני להתחיל? אני מתה לנשק אחר. אין, זהו, זה, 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 זה הסוף. טוב, כל אחד לוקח צד. אני רגע לראות הסנייפרים. הסנייפר, הסנייפר רייפל, אהוב עליי. יאללה, אני מתחלתי. יאללה. אני לקחתי נשק שלשות, אני עוד יותר סבב. באים, קדימה. בול, בול, בול. איפה? בול, פיינלי דאו. יו אפור! סומבדי שוט אפ דה סקרימר. בול! בול! שיט! דה קומינג! צריך לזה. כן. מנה אחורה. אוו. באים לכל הכיוונים. אוי, אני על הרצפה. אני על הרצפה בחדר התחמושת. הנה, מישהו בא להציל אותי. Reloading.
הרגתי אותו באוויר. אין לי תחמושת בכלל. עד שאני הייתי שמחה להבי. וואי, גם אני. אני הולכת לצד השני. אני רוצה לקחת heavy. נראה לי זה נגמר. לא משנה, שאני עכשיו הבא. אוי, פס, פס. הלויה! Oh, the day of miracles has come! Well, thanks for the assistance, my darlings. I'll see you later. You can't leave us here! Son of a bitch! Take him out! Whoa, whoa, Jesus! Honestly, you Yanks have no sense of humor. Now hurry up and get the bloody train! זה בלעדינו? מה היינו עושים לו? הורגים אותו. אני לא מבינה למה הם לא עושים את זה בלי קשר, אני הייתי הורגת אותו. אני מבין. בצדק? בצדק הם מוחלט. וואלה, לא מצאנו וירוס סמפל, איזה מוזר. לא נורא, לא חסר לנו בחיים. כן. לא הרגתי הרבה מיוחדים בכלל. איך הרגתי 59 באקספלוסיב? מה זאת אומרת? Mainly explosive. יכול להיות שזה כל מיני גם כאלה של שלוש וזה. אוי, אבל הייתי שני לבלים. רוצה עוד אחד? מה שתגידי. מה שאתה תגיד. מה שאת אומרת. לא, קצת מאוחר. טוב. רק נשפר לנו את אז נתראה ב-level 3, בשלב 3. כן. סבבה, יאללה, אז להתראות. ביי.